אני אגיד את זה עוד פעם אחת. תתנצל עכשיו. אין לי זמן לתנועות הקראטה הרכרוכיות שלך. בואו נלך. כן, לפני שהיא תהיה יותר מעצבנת. לגמרי. אני מתערבת איתך שאבא שלך עזב אותך בגלל שנמאס לו שאת מתנהגת כמו איזה בן כל הזמן. בבקשה, אל תפגעי בי. קנה סוכר. זה מתוק? שלא כמוך. זה השוטר סוזוקי. נראה שהוא ממש ממהר. היי, יונה. יש לנו דיווח שאיזו מפלצת כחולה הפכה את מפעל האננסים לגמרי. כמו עוגת אננס הפוכה, רק בלי העוגה. וואו, בוא נלך לראות את זה. לא, תודה. קיבלתי את המשחק שלי. אני הולך הביתה. את הביתי. איזה בלגן. נראה כמו החדר שלי לפני שאימא שלי צועקת עליי. מאיפה הרעיון של יונה להתחיל איתי בכלל? כן, ברור. אני הולכת למחוץ אותה ממש ככה! היי, מי זה? ביקשו! אני רוצה אבטיח, בבקשה. אילו הייתי צריכה לנחש, הייתי אומרת שהמפלצת עברה כאן. היי, אתם בסדר כאן? ראיתם את המפלצת? לאן היא הלכה? מפלצת כחולה לכיוון ההוא. הוא מנסה להתחבא ביער הצ'יטאמה. הנה זה. יש לו כוחות חזקים מאוד. כי שם מגש? אתה במעצר עכשיו, אל תזוז! מעצר? מגש? כן, מה ששמעת! יא! נגה, מעצר! נגה, מעצר! טוקי בוואבה! כן? אוי, ממש טובה, היא כמעט ג'וקה. וואו, אתה כבד.
דונגרה, הגבלבלה. מה זה אומר? אני לא אוהב מים. היי, תגיד את זה, אל תטיז את זה. וואו. נראה שנצטרך למצוא דרך קלה יותר לצאת מכאן. מכה, מכה. אף פעם לא טיפסתי על משהו כל כך תלול. כן? אם אתה יכול לטפס, אז גם אני! עזוב אותי! אני לא צריכה עזרה! אוקי, טאקה! לרואי, הצלחתי! וואקה! אני גמורה! כן, גם אני גמור. בא לי להקי. אגבלה. אז תגיד. אה? למה עשית את כל הדברים הרעים האלה? מגעתי, אני לא רע. זה לא נראה ככה. עשית בלגן אחד גדול בכל העיר. בגלל רעב. אתה לא יכול להפוך את העיר בגלל שאתה רעב. אתה עושה עבודה טובה כדי להרוויח אוכל כמו כל אחד אחר. אתה לא מפחד מכל הרעמים האלה, נכון? נגה. זה בסדר לפחד, אתה יודע. למקרה שאתה מפחד... את פוחדת? מאסטרים בקארטה אף פעם לא פוחדים. נראה לי שאולי אני כן פוחדת קצת. סטיץ' לא פוחד מרעם. סטיץ', אה? זה שם ממש יוצא דופן. לי קוראים יונה. יונה. אל תדאגי, אני אגן עלייך. תמה, קנה. סטיץ' מעכשיו ליונה. אה.